מי מתחיל אבל? Say it in English. איך אומרים באנגלית מי ראשון? איך אומרים ראשון? Who? First. Who is first? Who is first? כן, כי אנחנו צריכים פועל במשפט, אז is זה הפועל במשפט. Who is first? I don't know. Who wants to go first? מי רוצה? You don't want? Yes. Yes, you do. בואו נראה מי כן יעשה הראשון עם הריספונדר. יאללה, אתם צריכים לתפוס את הדבר הזה עכשיו על המסך. Roma, you did it. Okay, so roll the dice. סובב את הקוביה. Okay, so אנחנו מכפילים ב-2. So it's 8. Yes, so click on 8. How often do you travel? Travel. עכשיו, תסתכל על המילה הזאת often. נכון שיש לה T, אבל היא שקטה נשארת, זו מילה קצת מוזרה. אז אומרים how often. How often זה באיזו תדירות. באיזו תדירות? אופן זה בתדירות גבוהה. Not travel. Travel זה לטייל בעולם. לא חייב בעולם, אבל how often do you travel? אז מה אתה רוצה להגיד? כאילו, יצא לך לטוס לחול או שכרגע זה לא... כן? יוצא לך פעם בשנה כזה? או פחות או יותר? פעם בחמש אולי. אוקיי. פעם בשלושה. מדהים. זה לא בתדירות גבוהה. זה לא. אני אומרת פעם בשנה זה די כזה קבוע, פעם ב זה כזה, אז איך אנחנו נגיד את זה באנגלית? אתה יכול להגיד not often. לא בתדירות גבוהה. I travel not. Often. Like, not often. ורומא, עכשיו יש לי שאלה בשבילך, וזה 5 נקודות במכה. אפשרות לקבל. איזה זמן זה? כמה, באיזו תדירות אתה מטייל? ואז אתה אומר, אני מטייל בתדירות לא גבוהה. זה הווה פשוט, או הווה מתמשך? זה בטוח הווה, כי אתה מדבר. זה מתמשך. אוקיי, אז בוא תדייק, למתי אנחנו משתמשים בהווה מתמשך, ולמה אני עושה ככה עם הידיים? הווה מתמשך זה מתי ש... נגיד מתי שאני הולך לבית ספר, אז אני כאילו, אני הולך, נגיד אני אלך, ואני גם... אני לא יודע כבר. אוקיי, אז בואו אני אעזור לך, למה אני עושה ככה עם הידיים כל הזמן? פרק זמן. פרק זמן, לא, זה פרק זמן. זה פרק זמן. ולמה אני עושה ככה עם הידיים? כל הזמן. כי הוא מתמשך? לא, לא, זה שני זמנים שונים, אז חכו שנייה, אז תקשיבו, אני פה עכשיו, ואני רוצה שתסתכלו טוב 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 עליי. פשוט תזכרו את זה חד ולתמיד, אוקיי? הווה פשוט, תעשו כמוני, כי אחרת אני אזכור ואתם לא, ואני כבר יודעת את זה. הווה פשוט, בבקשה תעשו כמוני, בבקשה. מקסים, אני כבר אין לי כוח ללמד את אותו הדבר כל הזמן. תשתמשו בשיטות שלי. הווה פשוט, הווה פשוט. למה? אבל אתם גם צריכים להגיד את זה, כי אם לא תגידו את זה... זה לא יעבוד, זה לא יעבוד, בבקשה תעשו כמוני, בסדר? הווה פשוט, אתם. הווה פשוט. כל הכבוד, הווה מתמשך. הווה מתמשך. עכשיו, כשאתה עושה ככה, תגיד הווה פשוט בכללי. הווה פשוט בכללי. הווה מתמשך פרק זמן. הווה מתמשך פרק זמן. סבבה. עכשיו, רומא, עכשיו עוד פעם אני שואלת אותך. יש. אתה מדבר על זה שאתה
מטייל לא בתדירות גבוהה. אתה מדבר בכללי או בפרק זמן? בכללי. יפה, אז איזה זמן זה? הווה פשוט או הווה מתמשך? הווה מתמשך. אבל הווה מתמשך זה פרק זמן, והווה פשוט זה כללי. כי זה כללי, מה התנועה הזאת אומרת? למה אני כמו מפגרת עושה ככה? כי זה בכללי. בסדר, זה תנועה של בכללי. אוקיי? למה, אז אופה, למה אני עושה ככה עם הידיים, רומא? זה עובד פשוט. אבל למה אני עושה עם הידיים ככה? מה יש לי? זה תנועה של מה? של כללי. אתה רוצה להגיד בכללי, בכללי, וובשם, וובשם. אתה всегда делаешь так. Люди так делают руками. Когда говорят, ну вобщем. Ну вобщем, да, что-то целое такое. אנחנו מדברים בכללי על משהו, אנחנו לא מדייקים, אנחנו לא מדברים, לא מתייחסים רק להיום, או רק להשבוע, או רק לחודש. אנחנו מדברים על איזושהי עובדה בכללי, ככה זה בחיים, אוקיי? מקס, כשרומא אומר לי, אני לא מטייל באופן, באופן, בתדירות גבוהה, הוא אומר, I travel not often. איזה עובד זה? עובד פשוט או עובד מתמשך? מקס. הוא מדבר בכללי? אני לא מטייל, הוא אומר. אני לא מטייל בתדירות גבוהה. אני לא מטייל הרבה בחיים שלי. הוא מדבר בכללי או רק לפרק זמן מסוים? בפרק זמן. איזה פרק זמן הוא ציין פה, כשהוא אומר, אני לא מטייל הרבה בחיים שלי. איזה פרק זמן זה? אני לא מטייל הרבה. מה הפרק זמן פה? איזה פרק, אבל תגיד לי, אם אני אומרת, היום, היום, היום אני לא מרגישה טוב, אז אני מציינת פרק זמן של היום. אני יודעת מתי היום מתחיל, מתי היום מתחיל, אני קמה. אז היום שלי מתחיל, בואו תסתכלו על ציר. אני מתחילה את היום שלי. מקס, מתי אתה מתחיל את היום שלך בדרך כלל? מתי היום התחיל? נגיד בשש בבוקר, לא מחכה לתשובות הרבה זמן, כי אין לנו הרבה זמן. ומתי היום שלך נגמר? נגיד ב-12 בלילה, מסכימים? היום יכול להיגמר. מסכימים או לא? זה בערך זמן מ-6 בבוקר, עד 12 בלילה, זה היום, היום, today, היום, היום, זה פרק זמן. אפשר להגדיר רק, לא רק היום, אפשר להגדיר השבוע. מקסים, אם אני מגדירה השבוע, שבוע הנוכחי, מתי השבוע הנוכחי התחיל? באיזה יום הוא התחיל? יום ראשון. יפה, הוא התחיל בסנדיי, ומתי הוא ייגמר? הוא עדיין לא נגמר. השבוע עדיין ממשיך, אבל מתי הוא ייגמר? בעתיד. זה פרק זמן, אני אומרת, השבוע. השבוע. כשרומא אומר, אני לא מטייל הרבה. איזה פרק זמן? לאיזה פרק זמן הוא מתייחס? הוא אומר, אני לא מטייל הרבה. בכללי. בכללי, יפה מאוד. למדת עכשיו הרבה, כל הכבוד. ממש גאה בך. אוקיי, ואם זה בכללי, אז איזה הווה זה? הווה פשוט או הווה מתמשך? רומא, סליחה, מקסים. יאל, גוד ג'וב. טוב, החזבת, תודה. טוב, יאללה. אז בואו... אני רק אמחוק את כל השטויות פה. קשתי לכם. יאו! טוב. Who's next? Guys, you, in English, please. Me. Who are next? Say, I am next. I am next. So roll the dice. Okay, both, what did you get?
What did you get? A 6. אז תגידי, אני קיבלתי? I get a 6. בואו תסתכלו על השאלה שלי. What did you get? רגע. מה קיבלת? אבל לימי עכשיו מחפשת את הגט בזמן עבר, נכון לימי? כן. כל הכבוד שעלית על זה, אבל איך אומרים גט בזמן עבר? מי יודע? גט. גט. גטן. יש איזה שלוש צורות. רום, אנחנו מדברים עכשיו על גט, כי הוא פועל חריג. בגלל שגט... כאילו הם אור? גט זה לא רום. גט, לא, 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 גט זה לקבל. יש לזה הרבה פירושים לגט בגדול, אבל כן, מקס צודק, I got. אם אתה רוצה להגיד גט בזמן עבר, אתה אומר got. אוקיי, I got. בואי נעשה מההתחלה כזה. I got a 6. You got 6, אוקיי. בואו נכפיל בשתיים. 12. What did you get? You've got 12. Okay, so can you click on 12? Yes. Let's see the question. Let's read the question. Read the question, please. What's your favorite subject? Okay. So, בבית ספר. What's your favorite subject? My favorite subject is sport. Really? Okay. Yes. Nice. Good job. אני גם חייבת נקודה למקס וחייבת נקודה לרומא. All right, guys. Max, are you next? Are you? Yes. תגיד, אני הבא בתור, אבל באנגלית תגיד את זה. Are you next? מה חסר במשפט שאתה אומר I next? מה חסר פה? I next door. רגע, אנחנו יודעים חוק. שבכל משפט באנגלית, מה חייב להיות? M is ו-R. או פועל, לא חייב להיות M is ו-R, יכול להיות שפשוט יש שם פועל כלשהו. רומא, מה חייב להיות בכל משפט באנגלית? פעולה. פועל, נכון. מקס, מה חייב להיות בכל משפט באנגלית? פועל. יפה, איפה במשפט שלך פועל? האם יש? לא, אין לו. אז מה עושים? משתמשים ב-M ו-R, משתמשים בפועל יצר to be, להיות. ב-M? ואם זה עובר, כן, אז תגיד את המשפט שוב. I am next. מדהים, כל הכבוד, מקסים, יפה מאוד. אוקיי, you are next, so roll the dice, Max. Everybody say, תגידו למקס, roll the dice. אתה לא אומר לעצמך, הם אומרים לך. אוקיי, יאללה. Roll the dice. יאללה, מקס, זה הזמן לעשות את זה. ייי. 4. What did you get? I get 4. רק בוא תסתכל על השאלה. שאלתי, what did I got 4. מדהים, איזה תיקון עצמי מטורף, הנה, תלמדו ממקסים. You got 4. So, let's double it. בואו נכפיל את זה, let's double it. It should be. אנחנו מכפילים בשתיים. מכפילים בשתיים, ואתה יוצא לך גם 8, נכון? כי 4 כפול 8, כמה יוצא? 4 כפול 8 זה 8. סליחה,
סליחה, סליחה. I'm sorry. 4 כפול 2, כמה יוצא? 4 כפול 2 הוא 8. יופי, אז אתה כאילו קיבלת 8, בסדר? So click on 8. Click on 8, please, and let's see what did you get there. What's your question? Can you please repeat it? What after do you travel? Travel. How often do you travel? Do you remember what does it mean? מה זה אומר? What does it mean? Travel זה לטייל, לטייל. רומא ענה על השאלה הזאת מאוד. אז מה זה? מה זה remember? How often? מה זה? לא, נו, כאילו את המילים האחרונות. Travel? מה זה travel? Travel ועוד משהו. יש פה how often do you travel? אתה מבין את המשמעות של המשפט? האם טיילת? How often זה באיזו תדירות? כמה הרבה? אוקיי, באיזו תדירות? בתדירות גבוהה, בתדירות נמוכה? אז how often? מקס, how often do you travel? ספר לנו. I often. אגב, קודם אני מטייל. I travel. Yeah. אתה רוצה להגיד באיזו תדירות? כן. בשנה, תגיד. אפשר בעברית ואז נתרגם. אני יכול, לא מספר, משהו אחר. יאללה. לפעמים. Sometimes. Sometimes. אבל הם שואלים אותך כאילו באיזו, ממש באיזו תדירות, ו-sometimes זה כזה קצת כאילו, מה זה sometimes בשבילך? פעם בחמש שנים או פעם בשנה? כאילו, בוא תדייק לנו קצת. או שאתה יכול להגיד בתדירות גבוהה, I travel often, או not often, לא בתדירות גבוהה. מה אתה אומר? מה אתה בוחר? לא בתדירות גבוהה. Not often? Not often. אז יאללה, תגיד את כל המשפט ותקבל את הניקוד שלך. I travel not often. Perfect. Good job. Okay, Roma, you're next. So roll the dice. Oi, sorry. Roma, roll the dice. Aha, Roma, what did you get? What did you get? Yeah, but כל המשפט, אני שואלת, מה קיבלת? What did you get? And you should say... I get it. Okay, למה לא get? כי אתה אומר בזמן עבר, ומה הזמן עבר של get? איך אתם מקשיבים? זה כאילו נכנס לפה ויוצא מפה, שזה נכנס לכם מהאף. כאילו, נוזל דרך העיניים. כאילו, אתם מקשיבים, ואז זה פשוט מתפוגג. זה נכנס דרך העיניים ולא יוצא מהאף. או שזה פשוט לא נכנס, בכלל. גם נכון. אוקיי, you need help? מי אתה בוחר שיעזור לך? חוץ ממני. I help. You wanna help? I help. Okay, help. Help Roma. What should he say? What did you get? I got one. I got.
Mm-hmm. I got one. Okay, let's double it. אם אנחנו עושים את זה double, so it's two. Mom, click on two. אהה, כבר היה לנו את זה פעם שעברה, remember? Yes. Read it, read it again, בוא נראה. בוא נעשה עוד פעם. אני בשביל הבנתי מה היה כתוב פה, כי אני זוכר. אהה, אז יאללה, בואו נראה אם רומא זוכר. רומא, can you read it please? Tell three thoughts about yourself. אופה! Nice, okay, tell us. אתה יכול גם לזרום על עובדות אחרות. לא מה שסיפרת לנו פעם שעברה. אנחנו רוצים להכיר אותך יותר, אז יאללה. The first. אני? Yeah, you. I so like read manga. You like to what? To read manga? Read manga. I like. אגב, באיזה זמן המשפט הזה? בהווה פשוט או בהווה מתמשך? רומא. בהווה פשוט. That's right! Good job! Yeah! You did it! I like... אתה יכול להגיד I like to read or I like reading. אבל אפשר גם להגיד I like manga. Manga זה קומיקס יפני, מי שלא יודע. I like manga. Okay, second fact about you, about yourself. חברים, תכינו גם אתם עובדות על עצמכם, בא לי לדעת עליכם דברים, אז תחשבו בזמן הזה שרומא גם חושב. Tell me, all of you, three facts about yourself. אני גם אגיד לכם. איך הוא, תמדל לי? יש לזה מושג, do it yourself, die. Yeah, very well. כן, אז לעשות דייבי שקשורים לגרפיטי משפט. Uh-huh, I like the way graffiti, not sure. Okay. Okay. I think, like, I like to draw graffiti. Draw זה לצייר. I like to draw. Graffiti. Okay, and third one, third, שלישי. טוב, אני כותבת לכם בינתיים three facts about me. בא לכם לכתוב לי את העובדות על עצמכם פשוט על הלוח? יאללה, בואו נעשה. שלוש. מי שצריך עזרה ממני, תצביעו. ואני... מה? No problem. מה אתה אומר עוד פעם? אמרתי, no problem. No problem, אוקיי. So, let's do it. רום, אם אתה צריך עזרה ממני, תגיד לי מה היה אותו דבר. תבחרו איזשהו צבע נגיד רום הזה יהיה צהוב. I choose... I choose pink. רום, תמשיך לחשוב על עוד עובדה, בסדר? לא, רום, תבחר עוד T. ואז לא תצטרך, או שאתה רוצה לצייר על הלוח ולא לכתוב. כאילו אם כבר אתה כותב אז תכתוב בגרפיטי, כמון. כאילו תצייר פה, אני יודעת שזה קצת מאתגר לצייר מהעבר. וואי, אתם יודעים מה יכול להיות מגניב? כולם כותבים עובדות על עצמם, ואז אנחנו מנחשים
איפה שלישייה שלי, איפה שלישייה של מקס, ואיפה שלישייה של לימאי. וואי, זה יכול להיות... אבל רואים מי כותב. אוקיי, טוב, אז מתישהו פשוט תכתבו לי את זה בוואטסאפ, אחרי זה אני אשים את זה על הלוח, ואז, וואי, נכון, נעשה את זה לשיעור הבא. תכתבו שלוש, זהו, זה היה שיעורי בית שלכם. נייס! יואו, איזה קול יוצא לרומא. אוקיי. מה עשה לי טוב? לא? כן, אני כאילו לא מצליחה לפענח, אז זה סימן שזה לא... וואי, אני אנסה מרשניה. אבל אתה יכול להרבב צבעים פה, ואז אולי... למה איפה שלך לא רואה? שלי, אני רואה. למה, האי מאוד גדולה תמיד. יש לי שאלה. אתה זה לבד. כן, מה, אני איתך. איך קייטנה באנגלית? האמת שעוד לא חשבתי על קייטנה באנגלית, אתם רוצים? כן? איך הייתם רוצים, נגיד, לעשות שלושה ימים רצופים, ואז בשלושה ימים האלה אנחנו פשוט כאילו עושים כל מיני דברים, פוסטרים מגניבים, משחקים, מסתכלים מהבוקר כזה. או לעשות פשוט כל יום כמה שעות בודדות כזה. איך הייתם רוצים? תחשבו פשוט, ואז רומא יכול להיות גם שתצליח אפילו להגיע, אולי אפילו ליום אחד, מתישהו. אולי מתישהו אני אצא להביא אותך. יו, יכול להיות מה זה מגניב. ואז תחזור נגיד אולי, לא יודעת, מעניין אם אתה יכול לחזור לבד ברכבת. נראה לי שבינתיים לא. טוב, צריך לבדוק את זה. נגיד אם אני אוספת אותך מהמרכז, ואז אתה פשוט חוזר לבד ומחזקים אותך. אבל זה ממש רחוק, לא? זה רחוק, כן. זה רחוק, זה אני לא יודעת. טוב, בואו נתרכז במשפטים שלנו, כי לא נשאר לנו הרבה זמן לסיום השיעור. נה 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 המורה סיימתי. רומא! אני אבוא עד אליך רק בשביל להרביץ לך על זה שאתה קורא לי המורה. ממש, אני אקסה אותך, כי רק שיגמר אצלכם הבלגן שם. אוקיי, you like Bob Sfog, כאילו Bob Square Pants. רומא, זה זה? מה ציירת? לא, כי זה דומה לסקווה, או איך קוראים לו? סקווינג'ל, לא יודעת. מקס, אתה כותב יפה מאוד. למה, את כותבת יפה מאוד, את לא כותבת... תשמעי, אני אגיד לך את זה ככה. יש מילים שאת לא כותבת אותן, כאילו... את כותבת עם טעויות, אוקיי? נקרא לזה איך שזה. זה לא מילה גסה, טעות. אבל אני מבינה אותך. אני מבינה למה התכוונת, וזה מה שחשוב. וואי, מקס היום הפתעת, אה? צריך להרחיב הרבה נקודות, למרות שאתם לא בתחרות. אבל... זה מה זה פופאי? מה? Who is this? Is פופאי? עם ידיים ככה. המורה, אני ציירתי. ציימתי. כן, התלמיד? ציירת? הפקט השלישי, אני אוהב לעשות דמויות. מה זאת אומרת לעשות דמויות? כאילו, לצייר דמויות חדשות. אז you can say, I like to draw characters. תגיד את זה. I like to draw characters. Characters. Oh, I see. Nice. יצא לך מגניב. אהבתי גם את העיניים שזה פלוס. אוקיי, בואו ניתן לכם כמה דקות. אני שמה טיימר. יש לכם שתי דקות לסיים. Where is my timer? Timer.
אה, וואל. התלמיד, אתה תפסיק לבד או שאתה מחכה שאני אגיד לך? לקשקש לי על הלוח, התלמיד היקר. עוד אין. חברים, מעכשיו כולם קוראים לרומא התלמיד. אני סיימתי. Say, I have finished. או אתה יכול להגיד, I am done. I am done. Okay. Max, can you read your sentences, please? Can you read it aloud? I like to play game computer. Computer games? Okay, it should be opposite. Computer games, okay. Okay, as summer camp. כתבת מקסים, I like to go. כן, אנחנו צריכים להגיד פה to, כן, ללכת. נכון? אז to go, to summer camp. אוי, למה מתנתי קודם? To summer camp. אז day לא צריך, כי בעצם כאילו גם ככה ברור שזה לא בלילה. וואי, מי היה במסיבה בלילה לבן בצוללת מתישהו? למאי, יצא לך? מה זה? לא. אף אחד פה לא היה בלילה הלבן של הצוללת הצהובה? מתי היה? היה השנה שעברה, האמת, לפני קורונה היה. ואז הייתה מסיבת פרידה. אוקיי, I like to play computer games. מקס, תראה מה אני צריכה לעשות במשפט הראשון, מה אני צריכה לעשות? I like to play computer games. אז מה אני עושה עם הגיים? איפה אני שמה אותו? באחרון. נכון. יופי, בסוף המשפט גם תשימו נקודה. אוקיי, ומה קורה במשפט האחרון? בוא תקרא לי אותו בבקשה. I like watch movie. אז אני הייתי אומרת I like to watch, כזה lit spot, נכון? אז like to watch. מובי, סרטים, סרטים ברבים, I like to watch movies. מקסים, המשפט הזה, I like to watch movies, בהווה פשוט או בהווה מתמשך? פשוט אתה מספר בכללי על עצמך, או מתייחס לאיזשהו פרק זמן, היום, השבוע. בכללי, אם זה בכללי, זה עובד פשוט. יופי, nice, thank you very much. למאי, your turn, let's listen to למאי. I have a lot of animals in my house. ותיקנת לבד, כל הכבוד, nice. אוקיי, next. כולם מבינים אגב מה שלמאי אומרת? I am 12 years old. Okay. I love to play with my sister. Nice. מי זוכר הבדל בין like ל-love? Love זה כאילו גר ו-love זה אוהב. כן, אבל live זה גר, לא, כאילו יש like ויש love. כן, יש like ויש love. אה, like. כן, אז בואו נקשיב ללמאי, כי למאי הרימה יד והיא רוצה להסביר, אוקיי? כן, למאי. like זה כאילו אוהב אבל מחבב כאילו. ולוב זה אוהב. זה ממש. אוקיי, אז אני מקריאה לכם את שלי. I love music. אוקיי? I live with my dog.
and I love my job. מי יודע מה זה I love my job? אני אוהבת את העבודה שלי. כן, שזה מה שאני עושה עכשיו. אני אוהבת את הילד שלי. את מה? הילד שלי. ג'וב זה עבודה, זה כמעט כמו ילד, כתורה לפיזה זה כמו הבייבי שלי, נכון. אוקיי. אני אומרת ברגע ש... יואו! יש לי רעיון! כאילו, מה באתי להגיד? באתי להגיד, בואו נסדר אותנו פה שקצת נדבר לסיום השיעור, ככה אני אומרת. אמרתי, ברגע שיהיה לנו מקום פיזי, נזמין את רומו ושתצייר לנו גרפיטי כאילו בצוללת. אמרתי, אני לא יודעת מתי אני פותחת עוד מקום וזה, אז אמרתי, מה, בניתי לי פה מין חדר כזה למטה, וזה כאילו אפשר שם, אפשר, כבר יש קירות, כבר אפשר, אז אתה איך צריך להגיע לבקר. גייז, מה אנחנו עושים השבוע? אני כותבת לכם בקבוצה, תזכורת, לכתוב שלושה משפטים, עובדות על עצמכם, משהו שעוד לא שמענו עליכם, תנסו לעשות דברים מפתיעים, תשלחו לי את זה בוואטסאפ בפרטי, בלי פרצופים, בואו נהיה יצירתיים, בואו ניקח את זה כאתגר, בואו נעשה את זה מצחיק. מה? טוב, כי אין עליי דברים מפתיעים. אנחנו לא מכירים אותך בכלל, אז את יודעת, למשל, זה שיש לך הרבה חיות בבית, לא היינו, היה לנו קשה לנחש שזה את, אם לא היינו יודעים. אז כל אחד כותב שלוש עובדות על עצמו באנגלית. תראו איך כותבים את המילים, תנסחו את המשפטים יפה, ותשלחו לזה בוואטסאפ. ובשיעור הבא, אנחנו נכתוב את העובדות במפוזר, ואנחנו ננחש למי שייכת כל עובדה כזאת. בסדר? ותעשה לנו קצת מצחיק בשיעור הבא. גאה בכם, אתם ממש התקדמתם. היה לי כיף. I had fun. What about you? I had fun too. Really? Nice. You yes. Too? Max, what about you? Did you have fun? Yes. I had fun. I had fun. Yala, high five, bonus. High five. Yay! Woo! Bye, guys! See ya! Bye. Bye-bye. Bye-bye.